אהלן, בוקר טוב. אנחנו נפגשים כמו בכל יום שישי לתקשור של תואר. ובדקות הקרובות אני אכנס למדיטציה ואתקשר אותם, והם יתחילו להעביר את המסר שחשוב להם להעביר בנקודת הזמן הזו. תואר בדרך כלל, כמו בכל תקשור, הם מעבירים מסר שהוא רלוונטי למי שצופה ומאזין במידה כזו או אחרת. זה לא אומר שאתם בהכרח מתחברים אליו, כמו תמיד, בכל תקשור. האחריות שלנו כמי שמקשיבים לתקשור או קוראים תקשור, זה להקשיב בו זמנית לעצמנו ולראות אם זה נוגע, לא נוגע, אם אנחנו מתחברים, לא מתחברים. זה אמנם מגיע מישויות והם לכאורה יותר מאיתנו, אבל כמו שאני אוהב לומר, ההבדל היחיד בינם לבינינו זה שאין להם גוף, ולכן הם לא עושים דיאטה. ויש כמובן עוד הבדל, זה שיש להם ראייה יותר רחבה של המציאות, אבל הם לא באמת יותר מאיתנו. זה מאוד חשוב, כי הרבה פעמים אנשים ניגשים לתקשור בצורך, בעזרה, ומחפשים איזשהו מקור של אמת שיציל אותם מעצמם, וזה לא שאנחנו לא צריכים לבקש ולקבל עזרה, אבל אנחנו כן צריכים להיות אקטיביים, מעורבים, לקחת אחריות, להיות בעלי הבית בתוך התהליך הזה. ואין לי מושג למה אמרתי את כל הדברים האלה. בדרך כלל אני לא מדבר ככה לפני תקשורי יום שישי, אבל משום מה זה נאמר, אז אולי זה רלוונטי לחלק מהאנשים שצופים. ולפני שאני אתחיל, אני אספר שבעוד שבועיים, ב-28 בחודש, מוצאי שבת, המפגש השלישי בסדרת רגשות ו... סדרת המפגשים המשותפת של ורדה דרור, המורה הרוחנית שלי ושלי. מפגש הולך לעסוק במערכות יחסים. איך המערכת יחסים הפנימית שלנו משתקפת במערכות יחסים שלנו, ולהפך, איך המערכות יחסים בחיים שלנו משתקפות בעצם, או משקפות את מערכת היחסים הפנימית שלנו, ואיך דרך המציאות החיצונית, המערכות יחסים שלי, אני יכול להכיר ולרפא את עצמי, ואיך דרך הריפוי שלי את עצמי אני יכול לשנות את מערכות היחסים שלי. עכשיו זה מפגש כללי על מערכות יחסים, חודש אחרי זה יהיה מפגש על זוגיות ספציפית. אבל פה אנחנו הולכים לגעת בנושא הזה מכל מיני היבטים. אז אם זה מדבר ומסקרן, מדבר אליכם ומסקרן אתכם, יש לינק בתגובות לדף עם כל המידע, וגם אפשר לרכוש כרטיס במחירה מוקדמת. זהו, עכשיו כשסיימתי לדבר, אני אצום עיניים, ותואר יתחיל עוד מעט. אם כך שלום, אם כך אנו מתחילים מפגש נוסף בדרך זו באמצעי זה, לומר מספר מילים ביחס למי שאתם, ביחס למי שאתם הופכים להיות, ביחס לאחריות שאתם מתבקשים לקחת. אנו מבקשים לחזור במסר זה בפעם זו לדבר על הרגשות שלכם ועל החשיבות הרבה שבלהסכים להרגיש את מה שאתם מרגישים, החשיבות הרבה שבלהיות בתוך מה שאתם מרגישים, הדבר הוא משמעותי מאוד, משום שאתם מורגלים במלחמה פנימית, וגם כאשר אתם אינכם נלחמים, אתם מנסים לשלוט בדברים. לפעמים רבות אתם עושים שימוש בטכניקות רוחניות כאלו ואחרות, או בתיאוריות רוחניות כאלו ואחרות, לכאורה בשביל לטפל בעצמכם, בשביל לעזור לעצמכם, אבל בפועל מפעילים סוג מתוחכם יותר של שליטה. אתם רוצים לשנות את זה, לפתור את זה, לגמור עם זה, לדלג מעל זה, לשחרר את זה, רק לא להרגיש את זה. הפסיביות,
אשר קשורה בכך. ההסכמה לאבד שליטה ולא לדעת ולא לעשות. כל אלו מנוגדים עד מאוד לאופן שבו אתם גדלים בעולם זה, בחברה זו, בתרבות זו. והקושי ממשיך ללוות רבים מכם בעודכם עושים מסע של רוח. עד כמה מורכב זה עבור בני אדם לחזור לצד הנשי בהוויה שלהם. זה המאפשר, זה הנוכח, זה ההווה, זה המחובר אל העולמות הנסתרים. כמה זה מורכב וקשה להתחבר אל הצד הזה, בעוד שהצד הזכרי או הגברי הופך להיות וממשיך להיות יותר דומיננטי, של מטרות, של יעדים, של שינויים, של הישגים, של עשייה. אבל במסע התפתחות ישנה חשיבות רבה להיעדר עשייה, כלומר לעודף הוויה, אם אפשר לומר זאת כך, מעט באירוניה, משום שבהוויה אין באמת עודף. האם אתם מוכנים להיות? האם אתם מוכנים לחדול מהטכניקות? האם אתם מוכנים לעשות תרגיל למספר ימים ולחדול מהטכניקות? בדקו היטב עם עצמכם אם אתם מוכנים לעשות זאת, משום שהדבר עשוי להציף את הרגשות בעוצמה רבה, וזה עשוי להבהיל חלק מכם עד מאוד. משום שאתם מפחדים מהרגשות, בטוחים שאם תיתנו לעצמכם להרגיש אותם הם לא יעברו, למרות שהאמת היא בדיוק הפוכה. אז אם אתם מוכנים בכל זאת להתנסות בכך, אנו מזמינים אתכם להרפות מהטכניקות, מהתרגילים, מהתרגולים, ולחזור אל הרגשות, לשים לב למה אתם מרגישים, להסכים להרגיש את מה שאתם מרגישים. ואם השכל שלכם מחפש תעסוקה, אז תנו לו מה לשהו לעשות, אבל לא כזה שאמור לפתור את הרגשות, אלא כזה שאמור לאפשר הוצאה של אנרגיה, של מרץ שקיימת בכם. ואין זה משנה מהו הרגע. האם אתם מוכנים להרפות מהטכניקות ולהרגיש, לתת לרגש להיות ולחלוף מעצמו, מבלי שאתם צריכים לעשות משהו כדי שהוא יעבור? אם תסכימו, הרגש יחלוף מעצמו בשלב מסוים. אתם תגלו כיצד טרנספורמציה עובדת. הסכמה, התמסרות, שינוי. וכל זה יכול לקרות מבלי לעשות דבר מה אקטיבי במיוחד. אז אם אתם מרגישים שאתם מוכנים לנסות זאת, הרפו מהטכניקות ותנו לעצמכם רשות יותר להיות. וזה לא עם הדברים שלנו לפעם זו. שמחנו? אם כך שלום. טוב, קודם כל אני מבין למה אמרתי את מה שאמרתי בהתחלה. כי המסר של תואר, כשתקשרתי אותם בו זמנית, עברו לי מחשבות של פחד בראש, כי אמרתי לעצמי, יש אנשים שצופים בזה, שהטכניקות האלה עוזרות להם מאוד להחזיק מעמד. סוג של אדמה במציאות רגשית שבה הכל סוער ואין תחושה פנימית של יציבות. ואם מרפים מהטכניקות, אנשים יכולים פתאום לצלול לתוך הרגשות שלהם, ואם אין להם אדמה פנימית ואין מי שעוזר להם, זה יכול להיות נורא מאיים. עכשיו אני אומר לעצמי, א', זה גם הפחד שלי מהרגשות, שאני אפול פנימה לתוך הרגשות ומה יקרה לי. אז, אבל גם זה נכון מה שאני חושב. לכן אני חושב שמאוד צריך לבדוק את זה, כי אם זה באמת משהו שאתם רוצים לנסות, אני בעד, ככה אני חי, ככה אני לומד לחיות לפחות, ללכת עם הרגשות. ויש לי גם הרבה עזרה בדרך, זה מאוד חשוב עם מי לדבר, ואני מקבל טיפולי הילינג. זה מאוד מאוד משמעותי. אני לא עושה את הדרך הזאת לבד.
דרך הרגשות היא לא דרך שמיועדת לעשות אותה לבד. אז כדאי מאוד לקבל עזרה. אבל יש משהו מאוד משחרר, כשמבינים שלא צריך לעשות הרבה. שאם מסכימים להיות, אז דברים משתחררים לבד. זהו להפעם. אם יש לכם רצון בתקשור פרטי עם תואר, אתם מוזמנים לפנות אליי באופן פרטי. אני אשמח לתת לכם את המידע. וזהו, אנחנו נתראה בהמשך הדרך. ביי ביי.